קצרין נחנכה ב-24 לינואר 1978 ומונה כ-8,000 תושבים. קצרין, יישוב עירוני בלב סביבה ירוקה וכפרית, בעלת הנהגה חדשה, צעירה וחדשנית, הרואה חשיבות עליונה בערך ההתיישבות. קצרין מאופיינת באורח חיים כפרי, איכותי, לצד שירותים עירוניים ברמה מתקדמת. הקהילה משלבת מגוון רחב של אוכלוסייה, דתיים וחילונים, עולים חדשים ותושבים ותיקים, צעירים ומבוגרים. הנכסים האנושיים יחד עם הנכסים הפיזיים מהווים פוטנציאל גדול לצמיחה ופיתוח במגוון נושאים. קצרין בעלת צפיפות אוכלוסייה נמוכה, ומאוכלסת כיום ב5 רובעים מתוך 8 שאושרו לבנייה. תוכנית המתאר החדשה, המתבססת על תו תקן ירוק, תאפשר לבנות את הרובעים החדשים, אשר יהוו מקום משיכה לאוכלוסייה חדשה וצעירה, שתשתלב בחיי היישוב ותהווה גרעין מרכזי לעבודה בחברות הייטק, מחקר ופיתוח. מיקומה של מכללת אוהלו בקצרין תורמת למשיכת סטודנטים. הקמת כפר הסטודנטים יביא להפיכתם לחלק בלתי נפרד מהתפתחות היישוב. אזור התעשייה מאופיין ברובו בתעשייה מסורתית מתקדמת, ומבין המפעלים והחברות ניתן למצוא את יקבי רמת הגולן, מפעל מי עדן, מחלבות רמת הגולן, בית הבד גולן, החממה הטכנולוגית, ליטוטק, המעבדה הגנטית ועוד. שילוב תעשייה טכנולוגית מתקדמת על ידי מתן הטבות לחברות מחקר ופיתוח ולחברות הייטק יסייעו להביא אל קצרין אוכלוסייה צעירה וחזקה שתהווה עוגן כלכלי והתפתחותי בעתיד היישוב. המטרה, יצירת תמהיל תעסוקתי שייתן מענה למגוון חלקי האוכלוסייה. כבר כיום, קצרין מהווה מוקד חינוכי לתושבי הגולן והסביבה. מושבים, קיבוצים, חילונים ודתיים, כולם נהנים ממגוון שירותי החינוך. בית הספר תיכון אזורי, מכללת אוהלו הדוגלת בחדשנות בחינוך, החממה הטכנולוגית, מכון לחקר הגולן, והחווה החקלאית המהווה מוקד לימודי מרכזי גם לאוכלוסייה הדרוזית בגולן. כל אלו מהווים כר נוח לפיתוח, הרחבה והעמקה של תחומים רבים וחדשניים שיתנו מענה לצרכים המשתנים והמתרבים של הדור הצעיר. שמירה על רצף חינוכי מגיל הגן ועד סיום התיכון, יחד עם יצירת אופציות להמשך, יהפכו את קצרין למקור ידע ותעסוקה מרכזיים בתעשייה הישראלית. קצרין ממוקמת בליבם של אתרי תיירות, וכבר כיום מהווה מוקד משיכה לתיירים מהארץ ומחול. בין האטרקציות ניתן למצוא אתרים היסטוריים וארכיאולוגיים, מרכזי מבקרים, גישה לשמורות טבע רבות ושירותי אירוח. המשך פיתוח הענף על ידי הקמת בית מלון, יחד עם הרחבת מרכזי המסחר, הבילויים והקניות, יביאו את התיירים להישאר ולבלות את זמנם בקצרין. קצרין, יישוב עירוני בלב סביבה ירוקה וכפרית, מספקת מגוון רחב של שירותים, תוך הקפדה על רמת איכות חיים גבוהה. כל זאת, יחד עם השקעה עתידית מסיבית, יהפכו את קצרין למרכז החיים בגולן.